שום דבר פה לא קורה לאנשים ורק אני משתנה, מנשק כיפות סרוגות של דתיים. פתאום אני נהיה בונה, אוי לא טל אתה קראת לשוטרים עצרו אותי. איך בונים מזה? אני רץ קופץ גונב את הענקים. נו די רואי, אתה לא בונה, אני כן בונה. אל תבחר, אתה מיוחד כמו כל אחד. תבחר, אתה מיוחד. לא בונה, אתה לא בונה. תגיד לי דוקטור מה קרה לחברי? נו די רואי, אתה אוכל כיסא? אם הבנתי לא נכון תקן אותי. עזבו אותי, סחבק נהנה, לא מתאים לי בתוך ארגזים. תרגו אותי, לא בנוי לזה, משלם על נזקים ואגוזים. נו די רואי, תצא מזה, אני לא רוצה. אל תבחר, אתה מיוחד. לייב מיוחד, אני רוצה לסיים עם רזידנט איבל 7. יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית. זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר אם יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית. זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר אם ברחוב אני הולכת, שלוליות אני קופצת, רואה בחור אני מתאהבת. אל תתקרב אליי, התקרבת יותר מדי, ופתאום הוא מתחיל לדבר אליי ברוסית, אבל לא יודעת רוסית. יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית. זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר אם יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית. זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר אם אתה זיני לליבי, את תשמעי, את פום פום. אני מספר על מה שהיה אתמול בלילה, אני אספר הכל. אם את תשברי את תשלמי, אל תשכחי. הפופום, פופום, פופום, פופום. איך בא לי מסיבה איתה, לילה שנשכח. אני נראה לי אתחיל רזידנט איבל 8 לייב הבא. תתחשמלי, אז זום זום, זום זום, זום זום, זום זום, זום זום. אומגה דירת אותי, תהיה טבעי. איך בא לי מסיבה איתה, לילה שנשכח. איך בא לי מסיבה איתה, לילה שנשכח. אני מוכן לתת לך צ'אנס, לתת לך צ'אנס, לתת לך צ'אנס. אדוני, אני לא מכירה אותך, חבר שלי, יהיה פה עוד דקה. אני מוכן לתת לך צ'אנס, לתת לך צ'אנס, לתת לך צ'אנס. אדוני, אני לא מכירה אותך, חבר שלי, יהיה פה עוד דקה. כן, מה שאמרתי בתגובה, אני מתכוון אליו ב100%, אתם יודעים. ותגידו לי איך אתם שומעים את ה... איך אתם שומעים אותי ביחס לזה, למוזיקה. ותגידו לי איך אתם שומעים את ה... איך אתם שומעים אותי ביחס לזה, למוזיקה. ותגידו לי איך אתם שומעים את ה... רגע. איך אתם שומעים אותי ב100%, אתם יודעים. ותגידו לי איך אתם שומעים את ה... אוקיי. לא, תמיד יש לי את החרדות הזה של ההגדרות בזה, במיקרופון. אז קיצור, כן, מחר לייב בישול עם סבתא שלי.
רגע, אני סגר את הדלת. ואז... בייבי. אני הולך לסבתא שלי עם לפטופ שהוא לא שלי, כן? אבל... לפטופ של אחותי. אני הולך לקחת את הלפטופ, לקחת את המצלמה הזאת, לקחת את המיקרופון הזה והולכים לבשל. אנחנו נבשל, תקשיבו, אנחנו נבשל או סלמון או איך קוראים לזה? פלפל ממולא בבשר ובאורז, ונראה לי גם תפוחי אדמה או סלט ביצים. אני לא יודע, אני לא אוהב תפוח אדמה. אני אף פעם לא אהבתי תפוח אדמה, ואני לא מתכוון גם לנסות תפוח אדמה. בישול עם סבתא, בתקווה שיהיה עוד זמן לעשות עוגיות, כי וואלה, עוגיות של סבתא. וואו, למות. סבתא, אנחנו צריכים לבשל, סבתא! אתם יודעים מה כן צריך לבשל? אני אגיד לכם מה צריך לבשל. צריך לבשל... איפה זה? אני שמרתי את זה, איפה זה? רומאו קפץ איתך. סבתא, מבשלים! סבתא! תעזרי לי לבשל! אני לא מחליף... לא, תקשיבו. אני שם את החולצות האלו רק בלייבים. חולצות כאלו רק בלייבים. אבל כן, לא החלפתי את זה, גם לא התקלחתי. אני לא מתקלח, אני שפוקצי. איפה זה? אני רוצה להראות לכם משהו. מצאתי. זה הולך להיות הטאבנל הבא, ללייב הבא. הייזנבורגר. אוקיי. חזרה לדיבורים. יאללה, תעסיקו אותי, מרצ'ט. לא, באמת גם בן דוד שלי יהיה, אז אנחנו נבשל גם עם בן דוד שלי. אבל 10 לייקים. זה. תראה את מה להראות? אתם רוצים שאני אראה? אז אני אגיד את זה ככה. אני אתן לכם מה קרה. אחי, אני לא רוצה רק להאזין למוזיקה, אני רוצה גם לעשות לי את הסקס. קיצור, אתמול בלילה, בערך 2, כן? ראיתי שמיכאל עלה ללייב, הוא עשה שאלה אחת ודי. אז אני אמרתי, מה קורה? שאלתי אותו שאלה שקשורה לסטרימינג, מחסום יצירתי, משהו כזה. ואז הוא אמר, יש מצב אתה עושה לי פתיחת קלפים, כי פעם אחת עשיתי לו. הקלפים האלו. ואז הוא שאל אותי, השתפרת? אמרתי לו כן, ובזה אני, וואו, למה אני במקסיקו? אוקיי. ואני דיברתי איתו, עשיתי לו גילוי קלפים. אחר כך, כאילו, בתמורה לזה הוא נתן לי שאוט-אוט. אז קיבלתי שאוט-אוט מ-IGZ. אחר כך ראיתי שגם אוהד בלייב וגם הוא עושה שלחת ודי. אז חיכיתי המון זמן בווייס של הווייטינג עד שהכניסו אותי. ואז אני אמרתי אוהד, אתה עכשיו עם המודים האלה שיש לך בווייס, אני עושה לכם פתיחת קלפים בתמורה לשאוט-אוט. והם נתנו לי שאוט-אוט לא רק ביוטיוב, גם בדיסקורד. בדיסקורד אני אראה לכם. איפה זה? הנה. הנה, כאן. אני אראה לכם. באנאונסמנט. חבר'ה, מי שרוצה זה ערוץ של מי שקרא בקלפים לאוהד, פאפה ולי. תנו סאב אם זה מעניין אתכם, יאחים באמת שהוא תותח. ועליתי עד עכשיו, שזה רק באיזה יום, איזה 300 סאבים. תראה כבר את הקטע, זה קטע של איזה 10 דקות, נראה לך אני אראה את זה? רק אצל אוהד. אתה רוצה לשלוח את הקליפ ביוטיוב, בדיסקורד. אבל אחרי עליי בחטא. לא תחזרי. סוזן בוי, אליי. תפוח אדמה, אני אכלתי צ'יפס, כאילו, הצורה היחידה של תפוח אדמה שאני אוהב זה רק צ'יפס. אני שונא תפוחי אדמה, סתם ככה, אני שונא פירה, אני אוכל איזה 3 כפיות ואז זהו, אני מרגיש כל כך ממולא. אני אשלח לך בפרטי, עוד פעם.
מה אתם חושבים על ההייזנבורגר? מה אתם חושבים על ההייזנבורגר? ראיתם שדניאל יונה הפך לזה? לבת? בוא נראה קצת זה. בוא נראה קצת רעילות. רעילות, אתם רוצים רעילות? אשים אתכם כאן. אשים את הצ'אט כאן. חוץ מזה, מה איתכם? ספרו לי איזה משהו. למה אתה עדיין את הפירה הנכון? טעמתי פירה עם חמאה, פירה עם חלב, פירה רגיל, פירה עם מטוגן, פירה עם תבלינים, שום דבר. פירה פולני, פירה מרוקאי, פירה תימני, הכל. פירה בתוך ג'חנון אפילו. הדבר היחידי שלא ניסיתי זה פירה בקפה. הוא פשוט יתשאל. אוקיי, זה מגניב. זה מגניב. סטייק אין לך בעיה? מה הבעיה? מה הבעיה בסטייק? בסטייק אני לא שותה עם קפה, כן? לא, רגע, אני רוצה לראות לכם את הזה, עם דניאל יונה. דניאל יונה. מה? זה לא הוא, נכון? אחי, דניאל יונה. אני ראיתי קליפ שלו עם פאקינג סמלה. מה, נתנו לו בן? לא, לא. אתה בקטע של בנות? מוזר, כנראה נתנו לו בן. טוב, נו, בסדר. אתם ראיתם מה זה? מה בלקבירד העלה לאינסטגרם? את זה אני חייב להראות לכם. סטייק מטורף. סטייק, אם עושים את זה במידת עשייה לא נכונה, הלך הסטייק. אין סטייק. אין מצב שאני מאפשר לזיווג הנורא הזה לקרות. אמרתי, יוצר את הדבר הזה, עשיתי מה שכל גבר היה עושה. לא, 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 איפה זה? שמתי סמלה, שמתי פאה, התחפשתי כל כולי בכללי לסוזן בויל, ניגשתי לרועי באמצע הלילה. רגע. מה, אי אפשר לראות את זה? למחצבה בחלק השני, אתם מוזמנים לבוא 9 אני ראיתי שבלקבירד כאילו זה. אני ראיתי שבלקבירד מתכנן איזה עמוד שני רק בשביל אימה. תעקוב אחרי באינסטגרם? לא, אני בקושי עוקב אחרי אנשים. אינסטגרם זה פלטפורמה מטה באמת. בקושי משתמש בזה. אני משתמש בזה רק בשביל הסטורי. טוב, אני אשים ככה צ'יל. איפה יש? ספונג'בוב לואו-פיי. האם יש לזה קופירייט? לא. אחי, מה זה? צ'ילופ, הכי טוב. לא, אבל הם העלו, צ'ילופ העלו אחד כזה של, פלייליסט קיץ, אני רוצה לשמוע דווקא. הנה. צ'ילופ, סאמר 2022. וייבס. כן. למרות שזה, מה זה משנה אם זה 2013 או 2022? סנקס בלייב נוטשים אותי. הבנתי, סתם, לא באמת אכפת לי. מצידי אני אעשה גם לייב לאפס אנשים, העיקר שאני אעשה לייב. לא, אבל למה הם מדברים? אני לא אוהב כשמדברים בלואו-פיי. עכשיו יותר טוב. אחלה, גם פדרו והשמנים. כמה שירים, מה? אתם יודעים שדוד שלי העלה איזה שיר והוא היה ברדיו? וואי, אני באמת גאה בו. אם דוד שלי שומע את זה, רואה את הלייב, תגיד לאבא שלך שאני גאה בו. טוב, האמת אני רוצה לראות איתכם את זה. את זה אני רוצה לראות איתכם. זה, אתם מכירים את הסרטוני זה? סרטוני הודו האלו שבונים דברים? אינדיאן. איך קוראים לזה? בילדינג פול נגיד. פול זה הכי פופולרי.
הנה, הודים בונים בריכות. תראו איך בריכה כזאת אפשרית. אבל תראו. ב-60 יום. אפילו בישראל עם פאקינג מחצבות טרקטורים אי אפשר לעשות את זה. טם. תראו, אתם רואים את זה? ותמיד זה ממכר, לא משנה מה, תמיד זה ממכר. כל ההודים האלו. אבל יש לזה אמת, ואנחנו הולכים לראות את האמת עכשיו. Almost every single primitive building channel is underpinned by countless different lies, and we've got tons of evidence to prove it. Now we need to put an emphasis on the fact that this is most primitive building channels, and certainly not all of them. After sifting through forum post upon forum post about the ways in which these primitive builders lie, in order to generate sometimes up to 500 million views per video, users continue to mention one name over and over, crediting him as legitimate amongst the sea of phonies. Primitive technology. The 10.4 million subscriber channel, which is run by an Australian named John Plant, basically invented the primitive construction genre, all the way down to the sound design of silence mixed with rainforest noises, with primitive technology even stating in a Reddit AMA that originally it was out of laziness in not putting narration in the videos, but then the silent format became popular, so I kept it that way. When going back to the beginning of these silent relaxing videos, it becomes pretty obvious as to why they're credited as seeming pretty legit in terms of authenticity. Primitive technology cuts no corners in showing how each stage of the construction is completed legitimately. For example, when examining his very first video, he shows the axe head being sharpened, a log then being cut by the axe, then the logs being crafted together. כן, זה בסרטוני יודעים האלו פחות מסבירים לך. הם יותר פשוט עושים מה שבא להם. הם יודעים מה הם עושים. All of this is accompanied by specific captions explaining what's going on in that very moment, alongside a full description of the build, all the way down to how long the construction process took. His builds never include swimming pools or anything over the top, yet feel impressive as they seem to be on the cutting edge of what is and is possible to build by hand. The legitimacy of some of his more impressive builds, such as this brick hut, can be supported by YouTube comments such as this one, which stated, "I actually know John personally. He was a really good friend. We live in the same town, although I haven't seen him since he went viral. I have fond memories of him telling us that he was building huts out bush and had no idea they were so legit, before going on to credit him as a pretty authentic guy from a personal relationship standpoint." Well, this is incredibly important to understand, as primitive technology's videos set a baseline for what should and shouldn't be achievable in a natural setting. Additionally, primitive technology has been kind enough to provide us with a statement, which will be referred to as we look at the channels on the other end of the spectrum, also known as the fakers. The fundamental problem with the genre is that with so much time between camera cuts, there's plenty of time to set things up illegitimately. And with Primitive Technology's very first video receiving over 44,000 Reddit upvotes and 30 million views, it's no surprise that copycats with less integrity began to pop up left, right and center. On these channels, the buildings were taller, the slides were longer, and the water was suspiciously more blue. And it's a weird blue color. מה קורה? אליה אסולין. So blue, probably because the province couldn't die or something. There's no reason for it to look so blue like that. Even more interestingly, almost all of these channels rank from the exact same area, being Cambodia, Thailand or Vietnam, yet often geotag the United States, claim to be living in the United States, and have their social blade country set to the United States. The overall production and build quality on these channels is arguably far more impressive than the OG primitive technology, to the point where you have to ask yourself, are they really זה כחול כדי לעבוד על הצופים. these structures out of mud and sticks? Well, when you do a little bit of research, the answer to this question is most certainly no. The best evidence for this is found when looking at a 5 million subscriber channel called Primitive Technology Idea, whose failure to cover up the ways in which they fake their videos make them almost comical to watch. Take for example this episode titled Building Underground Water Maze Crocodile to the Secret Underground House and לכולם יש בריכה, אתם מבינים עד כמה זה מטורף? in which the first shot shows two men digging on the surface, then in the next frame they're in an 8-foot deep trench. Now if they're digging כן, זה יכול להיות ממש, אבל ממש מזויף. this deep with sticks, how are they avoiding large rocks and potential tree roots from, you know, the massive line of trees seen just behind them? Are they being assisted by large machinery? Well, we'll get to that in a little bit, but first let's focus on the idea that it's only two people doing these impressively large primitive construction projects. If that's what they were... תשחק בבקשה סלי פייס, לא יודע, זה מאוד מדוכא כזה. שחקתי פעם, נראה לי המשחק הראשון ששידרתי בערוץ, היה זה... איך קוראים למשחק הזה? קוראים למשחק פרנבו, שזה די דומה, נכון? אז אם אתה רוצה או רוצה
איזה חוויה דומה, לכי אחורה המון בלייבים. To portray, it probably would have been best not to include the אני גם פחות אוהב פוינטד קליק ומסריח כזה. project in the background. Yet if it were just these three, וואי, נכון, תראו. white t-shirt can be seen working on the project. לא, זה קרוקודיל לבן, לבקן. אתה גבר, בסדר, אף פעם אפשר לדעת. If it were just these three guys, that still wouldn't be that bad. However, further evidence suggests that they are far more help than this. At the start of the week, a community post was made on this channel in the hope that someone who had worked with one of these primitive builders would be willing to share their experience in doing so. We received countless emails which were all super helpful, yet one email stood out as being incredibly unique. That email was incredibly from one of the cameramen who works for one of these larger Southeast Asian primitive building channels. His name and the channel he works for have both been blurred out, as it'd be a little unfair for him to get in trouble for simply trying to help out, but the email began by stating, as you may have suspected, it's not as streamlined as the video would suggest. It is a large operation, as you may suspect, with a large team of us behind it. After he then offered to answer any questions we had about their channel, we attempted to figure out how many different people will work on the actual construction part of the project from start to finish, to which he would respond, it is depending on the scale of the project, but no less than 12 or more. Before going on to explain that within his team, there is a director for the acting done. Wow, there is also a high architect to ensure the structure will not collapse and will last long enough to film in, and obviously afterwards many editors are involved. In case an email from someone who works from one of these primitive builders isn't enough evidence, it's time to introduce a different channel called Photo Expression, who incredibly stumbled upon one of these primitive construction sites before capturing over 8 minutes of footage with a drone. We'll refer to different parts of this throughout our video, but for now it can answer the question of how many people are really working on these sites. There's initially a clip where 8 different workers can be seen standing around a rectangular hole in the jungle, followed by another grainier clip from a far distance where somewhere between 7 and 10 people can be seen building a swimming pool. If they were honest about how many people were working on each project, it probably wouldn't be that big of a deal. But it should be noted that some of these videos specifically state in the description that I've been working hard with my 2 friends about 100 days to completely build, when in reality it's a whole team working for only 3 to 10 days depending on the project, as mentioned in the email response from the cameraman. So if they're being untruthful about the time period as well as how many people are working on each project, what else are they lying about? Well, how about the incredible fire pits that they seem to create effortlessly? Going back to the statement made to us by Primitive Technology, he seemed to imply that maybe the fire making in their videos was fake. It's hardly surprising that he brought this up, as when you compare his meticulous method of creating fire in the wild to the fire making of these Southeast Asian primitive channels, as mentioned previously, it becomes comical. They slap a couple of rocks together before beginning an explosive fire on large logs with no kindling whatsoever. John went on to state that if they've faked simpler things, then they're most certainly faking more complicated ones, which turns out to be true, as when looking at another video by Primitive Technology Idea, it becomes obvious that not only are these guys faking simple things such as fire, these guys are also faking the most labor-intensive exercise of all. This video with over 63 million views begins as most do. A shirtless guy draws a big circle and begins to dig it out. Only in the next frame, suddenly there's spray paint on the ground that they forgot to rub out. Additionally, on the wall of the hole, these long smooth cuts can be seen which are completely incomparable to the cuts being made by the stick. Well, there's a reason for this. Turns out spray paint marks out, as in the minutes that follow, excavator tracks can be seen here, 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 and here. In a different video by the same channel, the same person can be seen working very hard digging out a similar hole, which to their credit contains no excavator tracks. One mistake they did make, however, was that they forgot to take the actual excavator at the top right hand corner. According to the email sent to us by the cameraman on one of these channels, approximately 70% of the digging is completed by machinery, whilst 30% is completed by hand. וואלה, גם 30% זה מאוד מרשים. 30% מפרויקט כזה מרשים, כי בסופו של דבר הם כל השחקנים הם לא עכשיו גאוני הישרדות. Of the work lies in simply digging, but men still do plenty of digging, as you may guess, in small underground spaces. יש איזה סקילר הישרדות בעולם? נגיד מישהו שאתה יכול לשים אותו סתם בערות האמזונס והוא יסתדר?
it is impossible to fit a skid steer loader in the hole. Most of the actual construction is done by a hired team of specialized builders from my understanding, and they work with only intrinsic tools. The dirt is removed by skid steer loaders and offloaded elsewhere, and skid steer loaders are used in the initial boring process, whilst incrementally we film the builders doing superficial works on the hole. The video in which the excavator can be seen in plain sight then goes on to strangely display the collection of concrete from a river, which is the exact same clip reused from the previous video. Now, why would they reuse the same clip twice in two different videos? Well, it's because collecting concrete from a river is completely and utterly bogus. Concrete doesn't go in a river, according to a civil engineer who commented on one of these videos. Earth cement. This is incredibly fake. Cement requires a precise combination of different raw materials and then receives considerable heat treatment in order to make the powder we all know and love / hate. What's even funnier is that every single one of these channels has their own unique method for creating natural concrete. This channel's concrete is simply a mix of dirt and water, which, if you think about it for 2 seconds, doesn't create concrete and rather creates muddy water or mud, which is just dirt after the water dries. This other channel gets a little bit more creative with it by taking a chunk out of a termite nest, grinding it down into powder, mixing it with water, then concreting an entire pool with this small chunk of termite nest. איך זה אפשרי? ואיך זה מדויק כל כך? הפאקינג דרקון. Then concreting an תראו. entire pool with this small chunk of termite nest. Yet neither of these compared to the fakest channel of them all, Primitive Technology Life, which decides to just skip the concrete altogether and go with good old rocks and dirt. However, that's not the only suspicious thing about this shot. You'll notice when looking at the bamboo that each branch has a suspiciously clean cut on the end. Compare this to Primitive Technology, the legitimate channel from Australia, who in one video displays what the end of a log should actually look like, and you'll notice pretty quickly that these pieces of bamboo weren't naturally cut on site. These pieces of bamboo weren't either, which, as displayed in the video, were attached together then used to siphon water from a river to the pool. Only there was no river. Photo Expression found the exact site of this pool, then stated in his video that in reality, the closest water source was more than 6 kilometers away. Instead, he found a bunch of blue plastic piping attached to a tap in the ground. Going back to the email from the cameraman, the water for their channel just comes in cubic containers. בטוח גם זה לא באמת צינורות. זה לא באמת עובד. כאילו בפועל זה יכול לעבוד, אבל במחשבה שנייה אפשר פשוט להחזיק צינורות ופשוט לשים אותם איפה שהבמבוק. כן, אני יודע. Kilometers away. Instead, he found a bunch of blue plastic piping attached to a tap in the ground. Going back to the email from the cameraman, the water for their channel just comes in cubic containers that is transported there. A very funny part is any scene where you see them sourcing water from some magnificent waterfall. אבל הם כן שמים צבע מאכל? כן, זה מסביר למה זה מזויף. מתי הם שמים צבע מאכל במים? Going somewhere perhaps hundreds of kilometers away and The video in which Photo Expression had stumbled upon various completed primitive builds also showed that after these channels are finished building, the sites are simply left to rot. This video doesn't speak for every Southeast Asian primitive building channel, but in this particular case, rubbish was left everywhere, including, as you might guess, cement bags. The fact that the videos are fake isn't the most concerning, it's the destruction of the land that's concerning. Now, למה? כי בסופו של דבר זה הכל טבעי. הבמבוק זה טבעי, הבוץ... כאילו סמנט, אם הם לא עוצרים את זה שם ומביאים את זה בשקיות ויוצרים את זה שם, אז כן, זה מפריע. אבל חוץ מהסמנט ומהאבנים זה לא אמור להפריע. חוץ מזה שיש חור ענקי. If this was public rainforest, you could probably consider this a pretty big deal, but according to the cameraman's email, at least on their channel, every build is done on privately owned land, which is leased for the purposes of the video. If this is the case, maybe Photo Expression is in the wrong for snooping around and filming on someone else's property. We're kidding, of course, but if the builds are being completed on privately owned land... כן, זה נראה זוועה, אבל חוץ מהזה סמנט, שזה... איך קוראים לזה? איך הם מתרגמים סמנט? חוץ מהסמנט זה לא באמת משפיע על הסביבה, חוץ מזה שיש חור ענקי. It's a little narcissistic to comment on what they should and shouldn't do with it. Primitive Technology, the original legitimate Australian channel, put it best in his email to us when he said, "My advice to people who really want to know if the techniques on display are legitimate is to put them into practice and see. If you can follow the steps and get a similar result, then it's probably legit." He added that these channels are motivated by money and status alone, rather than a true interest in primitive technology. But wanting to stay out of internet drama, will leave it up to the discerning viewer to decide what's real and what's not. דאם, הכל זה, הכל מזויף. הכל מזויף.
אחי, כמה זמן זה לקח להם? כמה זמן? הם לא אומרים כמה זמן. אבל זה בטוח מזויף. זה... ואיפה? איפה עוד אחד שהוא יהיה 100% מזויף? זה וזה. קיצור, הכל מזויף. ממש ככה. וזה. הדלקתי את זה לא נכון. וזה, אני מדבר כמו אוטיסט. בוא נראה דווקא מה שמתי בוואץ' לייטר. ככה נראה שנינו. חוץ מזה כלום? בטוח שאין לי כלום? אשכרה אין לי כלום. טוב. אפשר לעשות קצת טיק טוק. או שאפשר לעשות higher or lower, או שאפשר לעשות GeoGuessr. באמת אכפת? לי כי אני רואה את הסרטונים האלו ואני אומר וואו איזה השראה, תראו שני אנשים שמתחילים מכלום ועושים פאקינג בניינים. אז אני אומר אם הם יכולים לעשות את זה אז אני יכול לעשות עבודה בחשבון. אבל הכל היה מזויף, אין באמת נהר, סתם מביאים להם קונטיינרים של מים. הכל מזויף, איך טפי. לא, זה לא ברור. ממתי זה ברור? חייאת. לא בא לי לשמוע את זה שאני רואה בגוגל תמונה של ילדות בנות 12, אחי. בנות 12 אני אמאוט. אני חשבתי שזה אמיתי, אני חשבתי ואני עדיין אחשוב שזה אמיתי. דווקא מעניין מה חדש בסטים? כי תקשיבו, אני עוקב אחרי המון חשבונות בטיקטוק שממליצים על על משחקים underrated, ומצאתי את המשחק הזה, קוראים לזה רמבל, שזה נראה ממש מטורף. אבל כל המשחקים הטובים, כל המשחקים שאני מצפה להם יוצאים בעוד המון זמן. אתם מבינים איזה בס הזה? זה הסיוט של כל גיימר, שהמשחקים שאתה מצפה להם יוצאים רק בעוד איזה שנה. והמשחקים האלו זה לא הזמן המתאים לקנות אותם. זה עצוב. עצוב. טוב. האמת שנראה לי נעשה טיפה higher or lower, ואז אנחנו נתחיל גיימינג. אני רוצה לסיים כמה שיותר ניון ווייט, ואז אני חייב לגמור רזידנט איבל 7. ולא עשיתי זה? בקאפד? כן, עשיתי, אז למה זה עדיין כאן? טוב, higher or lower. או שאתם רוצים GeoGuessr. מה זה higher or lower? higher or lower. קלאסיק. אני מעדיף שתשחק יצחק, אני מעדיף לא להתאבד מחוסר שפיות. כן. טוב, אלגברה או קולוסאום? נראה לי זה אותו דבר, נכון? צדקתי, למי אכפת מזה? למי אכפת? כולה סוריה. בדי אודור? אודור זה דורדורנט? נראה לי שיותר. LSD זה מה שפדרו לוקח, נכון? נראה לי שיותר מהפלינסטון. ממתי הפלינסטון? סאבווי. יותר חרא סנדוויצ'ים. גם סני זה כן מוצא גוז מזמן לזמן? מה הקשר? לא הבנתי את הדימוי. צ'רצ'יל פחות סאבווי יותר טעים. סמש. סתם, טסטיקולר קנסר, פחות. יפה.
אטלנטה פלקונס יותר, כי זה קבוצת כדורגל פוטבול. רספיז יותר... פאק. הסעודה האחרונה או טלטאביז? הסעודה האחרונה או הטלטאביז? המספרים האלו, זה לא הגיוני. נשבע לכם זה לא הגיוני. אברהם לינקולן. אין לי מושג מה זה. קרים אבדול ג'אבר? למה יש לו משקפיים? רד באלתי מוחמד עלי. אוטיזם פחות. אף אחד לא אכפת מאוטיזם. Raiders of the Lost Ark זה הסרט הראשון של אינדיאנה ג'ונס, נכון? נראה לי פחות. מה זה משקפי כדורסל? מה זה? אומייגאד, תהרגו אותי. בלקסמית, אטלנטיקו מדריד. יותר, מה? קבוצת כדורגל. סיטיזן קיין. בסט? גאקר. מה זה גאקר? מה זה? מה זה גאקר? מכוני... אוקיי, עובד בשבילי. לורד אוף דה רינג זה הרבה יותר. הרבה יותר. לון סטיילור? עזבו, בוא נשרוף את התאי המוח שלנו בטיקטוק. אני אראה לכם טיפה מהסרטונים האהובים עליי, שתראו עד כמה אני אפס בחיים. אין בפרופיל. זה משקפי כדורסל אנשים שלא רואים טוב, אז יש להם משקפיים בשביל שלא יפלו. דווקא זה הגיוני. תכלס? הגיוני. טוב, הגיע הזמן שתראו משהו שאסור לכם לראות. הדברים האהובים עליי בטיקטוק. Yo, this guy right here is mad. City boys! You gotta work, girl. I won't kidnap you. You mad ugly. And fat. דם אחי איזה Nathan, call 911. City boys! What it do, baby? מה קורה שי? דואט, אני ואתם. אומרת הגמרא, עם קונן כזה, בחיים לא ייגמר לכם האחסון. לא. Esto vos lo prendés y lo cerrás. Esto vos lo prendés. אני נראה לי עושה מזה התראה. נשמע לכם. כל השליחי אמזון. שי, לא. Don't English. I call my lawyer. He's the best lawyer in America. רמבו. He's such a good lawyer. Better call Saul. כן. Don't want to mess this up. Like skip. אני אומן מיוסר שרוצה לעשות... טוב, בלי דרמות, בלי איזה רון אשר. רק הבקרומס. זה אחד הקליפים הבקרומס שממש הפחידו אותי. כי בעיקרון אתה מתגלץ' באיזה מגלשה. מה קורה? נועם נרף בוי. ואז אתה מגיע לכאן ואומר ג'אמפ, וכתוב לך ג'אמפ, אז אתה בטח סומך על זה. אבל אז אתה ממשיך כאן כי יש לך איזו תחושה כלשהי. ואז those who jumped are still falling.
אתם מבינים איזה זוועתי זה ליפול לנצח? וואלה, זה מפחיד, זה אחד הדברים שאני שונא אני שונא מבחינה טובה בבקרומס. חוסר הידע הזה, אין סוף אפשרויות, כל הדברים שיכולים לקרות בבקרומס. כן, אני אומר שאני יכול... ג'קוזי נקרא. תגיד, פלופ היה בלייב שלך בזמן האחרון? לא היום, נראה לי לייב קודם. You're pointless. זה למה אני בדרך כלל לא מראה לכם את הטיקטוק שלי. אני מתמכר. שפוקצי בגיל 80. Beating Yoso Rick on top 1K ladder. That one Indian who actually works for Microsoft trying to convince people he's not a scammer. נשבע, זה כמו שיקחו מישהו עיוור שיעבוד בתור זה. בתור... אין לי דוגמה טובה. פיקאצ'ו! הפיקאצ'ו בהתחלה הכי מצחיק. פיקאצ'ו! פיקאצ'ו! And then there's got a big old booty. Let me see you. אדוני שמור. אדוני שמור, Got a אדוני big שמור. old booty. Let me see you. אדוני שמור, אדוני שמור. לא, כן. הטיקטוק שלי זה או שיט פוסט או הנטאי. זה בין לבין. שלום. רגע. אוקיי, תודה. זה הפחיד אותי, נשבע לכם. הכל היה מזויף. To the two best hitmen west of the זה סתם מגניב. זה גם אדיטינג בפרק שלי. אבל נשמע נסלקים לדברים טובים, בסך הכל. סקיני פיט ובאג'ר. This game looks absolutely terrifying. I mean, you're gonna want to go. חתוך את השמיים, לא רוצה קופירייט. הנה עוד דנטאי. החלטתי ממש להיות כמו היפי ב-60s, לא להתקלח, ללכת יחף, כבשים. כן. פתח תקוואי. כל פתח תקווה. אני לא מתבייש בדברים שאני אעשה להם לייק, זה העניין. מה, בספרד? This bitch landed on my car. Fuck you. Fuck you. Fuck you. וואי, תראו, באמת רב איתו. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Get off my car. No, get off my car. Get off my car. No, get off my car. Get off my car. Get off my fucking car. The paint's a... Bitch. This bitch landed...
Good night, sleepy. טרו. אני אוהב את הסרט הזה, הוא באמת בידר אותי. הסרט הזה בידר אותי, אני רוצה לראות אותו עוד פעם. אבל עם מישהו אחר, עם חברים. הנה, זה כל הפוריו שלי, זה הסרט הזה. איזה גיגה צ'ד. איזה גיגה צ'ד. באמת גיגה צ'ד. Hey bro, you got knocking? לא, לא. הומלסים. הומלסים. First get a job. Big booty bitch gon' shake it up. Sit on my Howard Hamlin bad. Howard Hamlin will be meeting with Big Bird. Gustavo Fring, you can't meet Big Bird, don't be silly. Howard Hamlin bad. Howard Hamlin stinky. Howard Hamlin bad. Howard Hamlin. Howard Hamlin. זה נראה לי בבית שמש או בבית שאן, נכון? יש המון כאלו. אני הייתי מביא אותו לבריכה, אפילו יותר טוב. מי צריך בנות כשיש לך פאקינג איילים ועזים? Deaf people who gain the ability to hear. הסיני! זה הסיני! זה הסיני! Just because I'm non-binary doesn't mean I'm gender neutral. I'm actually gender evil. זה סתם טוב. Just because you don't see the beast, it doesn't mean the beast isn't there. לא. Mom, put it in the oven for us. אחי, זה ממש גומי. זה צמיג. Hey. Hey? I can't sleep. I can. Good night. Remember, kings, get up to 6 to 8 hours. Dum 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 dum. Copyright. Pussy time, pussy clean, pussy fresh, pussy freddy, pussy fat, full of fresh. أنا مسكين إنت. طلبت عصير ما أنا مش بشرب ما طلعش عصير أنا كده بشرب شايف عصافير طلبت عصير. הייתה לי עבירת משמעת. וואי, אתם רוצים לראות את זה? איך קוראים לזה? סיפורים מהסלון? מהמרפסת? נראה אפשר לראות את זה רק בטוויץ'. כן, סיפורים מהקורסה. סיפורים מהקורסה. סיפורים מהקורסה. של כאן 11. לראות? לראות או לראות את זה בזה? כי זה, אמרו לי שזה ממש טוב. של כאילו סיפורי חיים של סטנדאפיסטים. טוב בסדר, אולי נעשה את זה אחר כך. אם אתם גמדים אתם יכולים להיות חתיכים אחו שרמוטה. לא נכון. לא נכון, מי שגמד לא חתיך. לא. Holy shit. לא. זה לא עובד. מה זה? מה זה? לא עובד. I am running out of ideas. So I decide. No.
קבלו טיפ. החדשות הרעות הן הזמן טס, אבל אתה טייס. שאתה... השביעי לשישי על 2022. טייס, תעופו על עצמכם, תעופו על החיים. אני כאשר. קיים, אני על... כאן נכון? הגיע לקהל הנכון. פרדי! הרבים מנסים לעשות הנמכה ואגזוז לסופר לנסר. מה עוד יש? היה אחד על זה, נהגי סיאט איביזה. נשמע זה מטורף, אני באמת רוצה לנסות את זה. אתם הייתם רוצים לעשות את זה? זה כאילו ממש יום העצמאות באמריקה. אחד דועים ממש תראו. לא, אותו. בום! 360! שיזוף וצבע מוקה, כי ככה זה המוטו. כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 8. והרי החדשות מפי פיגר הסחיקויים בעם. כבר לי הזן, כל ישראל מירושלים. אתה יודע מה המילה האחרונה במילון? לא, זה באמת מטורף, תראו. עברי? מה? תתתן. 3 פעמים תו ונון סופית. מה זה? אחד שחייב להגיד את המילה האחרונה. אוי, מעולה. נכון? איזה גאונות. וזה מילה אחרונה. זה פשוט נהדר. לא, זה באמת גאוני מי שעשה את זה. או מי שהמציא מילה לסוג האנשים הזה. הוא הגאון. Here's proof that TikTok... Strahler reveals color TV during a TV show. תוך כדי מופע זה הפך לצבעוני. זה מגניב. אין לי מושג מה זה התוכנית הזאת, אבל זה נראה מגניב. After watching The Avengers, I got inspired to grab... אוקיי. Russia is the best American state in Ukraine. אני מסכים איתו. תכלס. לא, זה מקולם מדי. אפילו בשבילכם זה מקולם מדי. אני לא הולך להראות לכם. Doggy bite, doggy clean, doggy flip. Doggy pretty, doggy tippy, pull the trick. אני אוהב את הלייקים שלי. How long are you in Israel? Just 1 week. Just 1 week. It's a very long week, isn't it? Could be, it could be. Am I mistaken? אתם מבינים? אתם מבינים איזה מגניב זה? Can we say in English you are a little bit tall? You could do, yes. Well, I've said it. You said it. How tall are you? In meters. 2 meters 30. 2 meters 30. And that's why I'm here. Can you save me the silly questions people usually ask? וואלה, אם אני באמת אמצא מישהו כזה גבוה, אני רוצה לשאול אותו, כאילו, האם זה מוזר לראות את המלמעלה של כל ראש של אנשים אחרים? Yes, I suppose the most popular question is what's the weather like up there? Or, you know, is it cold up there? זה שונה? But people say to me, do you drive a car? Yes, זה קול. And I say, yes, I can. And they say, they ask me what car, so I tell them, and they say, can you actually get in it? And I say, no, I push it everywhere. לא, זה באמת של החכמה. כי זה כמו הליצנים האלו שנכנסים למכונית אחת, איזה 7 ליצנים נכנסים למכונית פצפונת, ככה זה אותו דבר, רק איתו. וואו, אחי, איזה גובה. מה אתם הייתם עושים אם הייתם 2.30 מטר? 往前走，往前走，这看一下，这边吸呀，吸咋的呀？看一下，这是骨头，啥骨头？摔都看，哎，吸都看，啥玩意儿？骗人那么整？בעצם אי אפשר, אבל למה?呀，这不是走，
切不开吧，扔一皮。העצם. 压住上面，那些肉皮你不要用力。 מה העצם? הגבר הזה סוף סוף סיים את המסע שלו. הוא סוף סוף סיים את המסע שלו. ואז היא נכנסה. הנה, יום 292. הוא ניצח. הוא ניצח. הוא שרדד. הוא אדיט של שוגר זזה, זה נדיר. לא מבינים כמה זה נדיר. כמה זה נדיר למצוא אדיטים של שוגר זזה. יש איזה אחד שעשה פוסטר מזויף של סרט 02. וואלה כן, סרט 02 אני מוכן לממן את זה עם כל קצת כסף שנשאר לי. טוב צ'אט, אתם רוצים אולי ניון ווייט? כמה זמן אנחנו בריאקשנים? כן, אנחנו שעה ריאקשנים מספיק טוב כמו שאומרים. או אני יכול לעשות או מיגל או מיגל. נראה כי וואלה זה טיפה מסובך. אני צריך לנטרל את הזה שלי, את המצלמה, כדי להפעיל את המצלמה שמה. רגע, remove. ביי ביי, הלו גיי באוזר. עכשיו וואלה זורם לי אומיגל, באמת שזורם לי. קוד זה לא אוטיסטים כאלו או חרמנים, למרות שכולם שם חרמנים. או מטבעי של הישראלים. רגע, אני צריך לפתוח את זה מכרום, נכון? מנת הגישה לא, למה? הגדרות. What the fuck? לא. הנה. ועכשיו? אחי, למה זה לא עובד? דפק? תתחיל? טוב, זה לא עובד, צ'אט. אנחנו נעשה ניון ווייט. אני רק צריך להחזיר את המצלמה. דוס קפצ'ר אתיק סיסטים. כן. ככה, כן. יופי. צ'אט, ניון ווייט, אחר כך רזידנט איבל 7. אני ממש רוצה לסיים ניון ווייט כי יש עוד איזה פלטפורמה שאני רוצה לנסות איתכם בלייב. וואי, אתם יודעים מה בא לי? ממש בא לי ג'קבוקס, אבל אני יודע שאני צריך לארגן איזה קבוצה. עד שאני ארגן קבוצה... We're called neons. ניאונס. יא צ'אט, בובות, המשחק עם הציצי. ממשיכים אותו. רקונינג. עוד 5 ימים, נראה לי זה 5 זה. רגע, 5 משימות. אנחנו סיימנו את 7, נראה לי, או את 6, אז נשאר עוד איזה 11-12. הנה ככה. אז מקבלים משימה ממייקי ואז ממשיכים.
Let's see. Well, you've earned yourself a עוד אחד, one moment. תאמת זה עוזר לי הכרטיסים האלו. I know. יאללה, תן את המשימה, מייקי. All right, I'm just gonna assign you to one of the toughest parts of the Hanging Gardens, but I ain't happy about it. כן, שלבים קשים. Because if you're gonna die here, this'll be the place you do. Thanks. Really? You work here as long as I have. You start to see the patterns. This is the point where even the beefiest neon, you're just a poor little I didn't take you for such a sentimental guy, Mikey. I just don't like this crap. This needless dying. The believers can go suck an egg. Hey, language. יפה. Don't you freaking tell him I said חוצפה, that, kid. חוצפה. I don't get it. If you hate... You think I got a choice here? I don't see why you wouldn't. Of course not. You're a mortal. Spoiled by the... It's really not that hard. תודה. Hey, they might be the last... Not with mine. Love you too, Mikey. תודה, המשימה, מייקי. טוב, הוא נותן לנו שלב קשה, שזה טוב, אבל אני רוצה לבזבז בקתדרלה את הזה. Well, would you like to redeem a ticket? redeem a ticket. Here's my ticket. Splendid. ואז מה אני אקבל? Exhilarating. To the mines? נא? לאן הם לוקחים אותי? I hate this. Trust me, I completely hate this. מה אנחנו צריכים כאן? appreciate. Here's the deal. אוקיי. אז משתמשים בקטנה שלי? Just a little more. Holy. It's beautiful. I'll take that. תשמע. מה, אתה לוקח את הדברים? Oh, no. מה, אחי? איזה חרא זה. טוב, רגע. רגע. אני רוצה לדעת מה האפשרויות הבאות. כי אני יודע שיש 6 שלבים לזה, נכון? Look to the neon mask shrine? לא, תודה. Well, would you like to redeem a ticket? Prize word. Here's what you can earn with Heavenly Delight tickets. אז עוד 4 ואני מקבל את זה. לייב. יאללה, משימות. עושים את המשימה. למה אני גדול? למה אף אחד לא אומר לי את זה? אני טיפה גדול. ככה, כן. זה לא אני לא הסטרימריות האלו שחצי רבע מסך זה הגיימפליי, 3/4 מסך זה הם והציצי. איזה הסטארט מישן? יאללה. הוא אמר שזה קשה, זה לא נראה הרבה שלבים. It's weirdly quiet. What happened here? A demon? זה גופה? Come out. Wherever you are. זה גרין? זה גרין. So that's where you were hiding. No! Stay back! זה חנון, הוא נשבע בן 11. הוא הרג אותו? זה בן זנה. Getting a lot of medals for this crap, Green? בן זנה. Medals hardly excite me anymore. When you've been here as long as I have, you find new ways to seek pleasure. You're sick. Pretend to despise me all you like, White. But you are bound to אני הולך להשיג את הספר הזה ופאקינג להרוג אותך. The attraction is undeniable. After all, don't misunderstand. I didn't come to play any of your stupid games. I'm here because I want for starters. Who the hell are you? Okay. Answer me. מה זה? Foolish, forgetful boy. I am every instance in which you unsheath your sword. Every life you take. Every bout you win. I'm your creator. סתם את הפה, אני ארוג אותך. Say something that makes sense, damn it!
לא, זה משחקי פסיכולוגיה. I knew in the end you prefer we speak with our swords, not our words. Well, I'll shove this sword straight up your ass. That's what Yellow would have liked. Ooh, we shall see about that. Damn it, Green! I won't let you get away. יאללה. אנחנו נהרוג אותו בסוף המשימה. זהו הבן זונה. מה זה? Falsified bubbles? White cannot shoot into falsified bubbles? Demon can shoot up. מה זה? מה זה המגבלה הזאת? אז רק כשאני בתוך הבאבל, אוקיי. זה הרג אותם. אני נכה, ריסטארט. זה בן זונה. עוד פעם. עוד פעם. מגיעים לכאן. הופה. אבל זה כבר לא בועה, זה בועה נגיד. אז בועות יותר גדולות, סבבה. כן, זה מספק. זה מספק, נשבע. מה? פספסתי. היה נשאר לי עוד 3. סתם הייתי איתי. בום. יכולתי לראות בזה, בחבית. מה זה falsified tip? All the demons will fall apart. Leave the... זה טוב. אז גם הבועות הם שדים. הבנתי. אבל יפה, קיבלתי זהב. וואי, זה אחלה מכניקה, נשבע. יאללה, next level. סימה של פורס, 25 שניות. יאללה. הופה, הרגנו אחד. אני נכה. יש לזה דרך הרבה יותר טובה. בטוח. ככה. בום בום. דאריס, אני לא חייב להשקיע כל כך, אני פשוט יכול לצאת מהזה שלהם. אני אקח את זה. אני אידיוט. טוב. הופ. אחד כאן. לא חייב לבזבז עליו כלום, כי ברגע שאני אצא, אז הוא לא יותר קיים. הופ. מה נשאר לי? נשאר לי אחד, איפה? איפה נשאר לי אחד? סיקרט? איפה נשאר לי אחד? אני אידיוט. הבנתי, אני אידיוט. כן צריך לעבוד אותו. פשוט הבועה הורגת את עצמה, אני לא הורג את מי שבבועה. מספיק טוב. מספיק טוב. כן. איפה זה? מגיעים לרנק 30. איך, הוא תמיד מצליח, תמיד.
אחי, מי פגע בי? טוב. עדיין יש את המלכודות האלו של הבת זונה ויולנט? אחי. בני זונות באמת. בני זונות המלכודות של ויולנט. וואי, זה באמת קשה. מייקי צדק. יפה יפה. הופה. הופה. מה? היה שם פצצות. אחי, מייקי צדק, זה באמת קשה. כאילו, היה לי דברים קשים יותר, אבל בסדר. נכון, שכחתי. אני יכול לעשות מהר יותר? אני יכול לעשות מהר יותר. רגע. אם הוא עשה דיימונד אני אורד אותו. הוא לא עשה דיימונד, הוא לא עשה דיימונד. אפשר לעשות את זה ב-19 שניות? what the fuck? ואז, הופ. ואז אני מת. איך עדיין יש את המלכודות האלו? אני שונא את המלכודות האלו. עד שחשבתי שנגמרתי מהם. מה זה? יש שם מתנה? מה אני אעשה עם המתנה? עכשיו גיליתי, ראיתי שם מתנה. זה חדש. 19 שניות זה אפשרי, אבל אני לא יכול לעשות את זה. אני אישית לא יכול לעשות את זה. פורס, אני עוד אעקוף אותך. אני אעקוף אותו. יופי. מה? אותם אני פשוט הורג, זה הקונץ. מה, אני מת להם? זה נראה לי הקונץ בגדול. וופ. מחדש. וופ. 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 וופ וופ. הופ. אוקיי, סמוז. חלק. ככה. אני פספסתי, טוב, אני... אוקיי. הבנתי את הקונץ, הבנתי. אני טוב, נשבע לכם. אסור לי לקפוץ, אסור לי, אני תמיד מפספס אותו.
ככה. עכשיו, מחליקים. הורגים אותו. הורגים אותם. משיגים את זה. ואז משיגים את זה, אוקיי. ואז מה? פלטפורמר. Didn't even break a sweat. בוג, אחי. אחלה. נראה אפשר לקצר את זה בהמון. כשאני חושב על זה. אפשר לקצר את זה. אפשר, אני יודע איך אפשר לקצר. קודם כל, אני אנסה את זה בשיטה הרגילה. ככה, בלי אוטיזם. זה השיטה הרגילה. אני אנסה את זה שיטה רגילה. אוקיי, ככה זה טוב. ככה זה טוב. בלי להתמהמה. להשיג את זה. לקפוץ. להרוג אותה. לא. יכולתי. הנה מכאן. לא צריך לקפוץ. אוקיי, זה טוב, זה היה אחד טוב. נשאר כמה שיותר על המים. זה נותן לי בוסט רציני. טוב, אני חייב ללכת את הפלטפורמה הזאת. אני חייב. אחרת אני אפול שם. אני לא אפגע בחביות. למה קפצתי? לא! פאק, טוב, לא נורא, קיבלתי זהב. עוד פעם, וואו! אוקיי, יש כאן המון נקודות. מה? אכילן? מה? לאן הייתי אמור ללכת? להשתמש בזה לטובתי. רגע, וואו, סטופ. ככה. ואז אני קופץ לכאן. הורג אותו. הורג את זה. מגיע לשם. אוקיי, עליתי על השיטה, עליתי על השיטה. הופ. מה? לא עסקתי את זה? טוב, אז זה שלב קל. שלב מאוד מהיר. הופ. כאן. לכאן. יפה. מה עכשיו? זהו.
אלוהים, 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 בבקשה. בבקשה. כן, כן. מרגיש מלך. Get back here, Green! I'm gonna slice you in. Be a good boy and knock this stupid halo off my head while you're at it. אין בעיה. נלחמים? יזרת. פגע בו? Red, what are you doing here? Saving your ass. Now run! תודה. what? היא פגעה בו? What are you doing, right? I said run! בסדר, בסדר. לא, תוריד אותה. Red, let her go! What's the matter, Red? Angry I picked him over you? Him? I gave you so many chances in הוא life, גבר? and you failed me time after time. Life? Give it up, Red. It won't be any different this time around. White has always known his הבוס place, הקודם שלנו. unlike you. לא. לא. היא מתה? Go to Heaven's Edge. There you will find what you seek. מה יש שם? What if I seek your head on a goddamn pike? Know this, boy. No matter how far you stray, you will always return to me. אני רוצה לראות אותך. Red, wake up. Why? אוי, חיה. Are you okay? Yeah, I think so. It's just my neck is killing me. הוא חנק אותך. והולט? You okay, White? Red, Never mind. Talk later. Let's wreck these demons first. בדיוק. ממשיכים את המשימה. מימיק? פאק, אחי. מה קנו למימיק? זה כאילו וואן שוט? זה וואן שוט. פאק. וואו, רגע מותם. בוג. אוקיי, לקי. לא לקי, הייתי צריך לראות. ולקפוץ, הייתי צריך גם לקפוץ. אני בסדר, אני בסדר. אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר. יופי. לא, אחי, תירה בזה כבר. יופי. עכשיו, הורגים את התיבות כאן. גם אני מת. יופי, יופי. זה עד כדי כך פשוט, מבינים? איך סילבר? Let's keep it going. איך סילבר, איך סילבר, לא, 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 ריסטארט. אני חייב, אני חייב. מה? בכל כך קצת? ב-3-3? מה קורה, דביר? אני ויונתן מחר אצל סבתא, רק אומר. לא, לא, לא. טוב.
פעם. אני לא מרוכז. אוקיי, זה טוב, זה טוב, 18 זה טוב. כן, זה ממש טוב. טוב, אנחנו קוראים לסיים את המשימה. כן, כן, ננצח. אני רחוק מלנצח, כאילו לסיים את המשחק, אבל בסדר. מה? לאן אני הולך? אין לי מושג מה אני אעשה, אבל זה סוג של עובד. עובד. שחק עבד, אני לא שחקתי וסיימתי. אוקיי. לכאן אני הולך, סבבה. אוקיי. תעשה פורטנייט, לפחות הקטע שלי. לא, קפיצה לא טובה. אני באמת חייב לקפוץ כאן. אני אעשה איתו לייבים ואני אעשה איתו לייב מחר. פאק. אני אקח את זה. אני לא יודע אם חייב לעבוד את זה, נראה לי שחייב. מה אתה בכלל משחק? קוראים לזה ניאון ווייט, זה פלטפורמר. צריך לערוך שירים. כמעט. נו באמת.
אאו. עבד. איך זה להיות סטרימר מעייף, מעייף וקשה, כי לפעמים אתה עם אפס צופים, במיוחד בהתחלה בתור סטרימר, ואתה צריך לדבר אל עצמך. אתה צריך להשיג את עצמך. זה גם כן קשה. איך 27 שניות? אני עדיין לא מבין את זה. בכל זאת, אתה מדבר איזה 4 שעות רצוף, אז בטח שמעייף. וואו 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 וואו, כמה דברים. אוקיי. המון דברים קורים שם. מה, איפה זה? זה כאן. בסדר. ככה. נחמד. היי. אני יכול לשמור אחד. אוקיי, זה נחמד. אני פשוט יורה בהם, זה הקונץ? עם השוטגן? אוקיי, מספיק טוב. אני צריך לראות רק באחד מהם, אז זה בונוס. למרות שאני צריך לשמור אחד מהם כדי לטפל בו. תעשה ולוגים? אז זהו, זה מה שאני אעשה מחר. ב-10? זה אפילו בהודעה המוצמדת. ככה, לראות בהם, ככה זה טוב. אני צריך לקחת את זה, נכון? זה לייב לא ולוג, זה גם וגם. זה גם וגם. איך זה שונה? ולוג זה פשוט תיעוד שאתה מעלה לערוצים שלך. Didn't even break a sweat. זהב זה טוב. יהיה עוד משהו? איך הוא מציג את זה בכלל? טוב, נקסט. נעשה את זה ועוד איזה משימה, ואז נעבור לרזידנט איבל ככה ללילה. טעות. בדיוק. לא יודע אם הייתי צריך להשתמש בזה שם, אבל בסדר. אבל זה עוזר לי. זה זווח את החיים שלי לממש קלים. מה? first try. אוקיי, זה היה מוזר. טוב, נראה איך נגיע ל-30 בלייב הזה.
רנק 30. נראה לי מפספס משהו. נראה לי. הנה, לכאן. מי מתקשר אליי? פעם, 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 פעם. הנה, עכשיו שומעים. סטארט. אז כאן אחד, ואז כאן אחד, ואז כאן אחד. אוקיי, זה לא היה טוב. מה שכן, וואי, הוא הזכיר לי. אוקיי. התקנתי משהו. עכשיו אפשר משהו. הנה. ככה. מה זה היה הדבר הוורוד הזה? איי. אוקיי, אני יודע מה לעשות. ככה, להרוג. הופה. ואז ככה. איי. כמעט. כן. מה? עוד פעם. נו, אני ראיתי את זה בא, גם התכוונתי לקפוץ. אוקיי. כאן. לכאן. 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 מעלה. מה? אוקיי.
קרוב במשחק הזה. הוא גם לפעמים קופץ, זה העניין. אז הוא מתחמק מהמכה של הצ'סט. ואז פוגעים אותה. פאק. יופי, מכאן, לכאן, לכאן, מכאן, לכאן, כאן. לא קרה כלום. זה כולה איתוש. אני עדיין 100% מסוגל לסיים את השלב הזה. ודאי שאחד צריך ללכת לשם, אבל בסדר. איי, טוב, נראה לי אני יכול לעשות את זה. העורך מתקשר. עוד מעט הסרטון האלץ 6 יוצא. Complete mission. אין לי כוח עכשיו לעשות ריפליי לשלב המסריח הזה. I think that's the last of them. כן? So, when were you planning on telling me? What? I heard what Green said to you. Why did you lie to me? על מה? White. על מה? I'm sorry. It felt like the only way. אני כבר לא זוכר. The only way to what? Stab me in the back? Why else would you keep me in the dark? No, that's not it. I thought that if you knew the truth, it would only distract you from our goals. Okay. Our goals? These are my memories you're talking about. Why, זה חד קשה. You don't understand the effect Green has on you. I didn't want to lose you to him. Not again. Look, we're gonna work together. I need to trust you. No lies, no half-truths. Okay. We were a part of a small group of assassins. זה אנחנו. You, me, Yellow, and Violet. זה אני, זה ילו, זה ויולט, זה רד, וזה הגרין, נכון? Green, he was our boss. But he was always more than that to us. He trained us all himself. Though you were always his favorite. מגניב. Things were good, until they weren't. By the end, Green had become so consumed with desire to get revenge on his old partner, Blue. Blue? He insisted on one last mission. A heist at Blue's manor. ואז כולנו מתנו. The risk was high, and the rewards negligible. To be honest, we all wanted to cut and run. But Green had you wrapped around his finger, and us around yours. We went through with the mission, and it cost us our lives. אז כולנו מתנו בבת אחת. I'm sorry. You don't have to say anything. How could I have been so stupid? Green and we led everyone to their... Stop! White, seriously, stop. It doesn't matter now. I've spent so many years hunting for the Book of Life, and it's stupid, but I get this feeling that with you here, this time, I'll finally find it. I told you the truth. Yeah. So promise me, White. Promise me you won't let the past get in our way. אני לא כל כך אכפת לי מהעבר, אז למה לא? I promise. Thanks for putting up with me. All the way into the aftermath. זה מרגש. You're lucky I never learned my lesson. מישן 7 קומפליט. Not bad for a dead guy, נראה לי נעשית מישן 8 לא, נעשית מישן 8 כי יש תרגישה שאנחנו קרובים לסוף ואני רוצה לבוא באנרגיות אחרות לסוף. כמה ימים? 4? And so the Lord in all his mercy said to us, Believers, won't you grant them these grueling responsibilities? מחשב?
Red, do you think they'd notice if we ditched today's sermon? למה להסתכן? Hey, you good? The clock is ticking, and we haven't gotten any closer to uncovering the book. כן, נשאר עוד 4 ימים. What about Heaven's Edge? What? Green mentioned it yesterday. Said I'd find what I seek there or something. Are you stupid? לא, זה מלכודת. I know it sounds crazy, but we don't have many other options, right? Why not check it out? Because it sounds like a trap? You don't have to stay that long. We can just scope out the place and bail as soon as things get hairy. No, I don't know, White. Trust me. My gut's telling me this is the right move. Okay. Why are you making me listen to your gross-ass gut? It's what told me I should partner up with you. Was it wrong? No fighting green? מה קורה פוסי? No fighting green. Fine. Really? But if we die, I will kill you. Fair enough. אוקיי. כאילו, אם אתה מת אז אתה ישירות הולך לגיהנום, אז לא נורא. 4 ימים. פיוזי. איזה שמות, מה? אני זוכר שהיה איזו תקופה ביוטיוב שכל השמות היו פשוט דברים שקשורים לחיות. דיוטיובר, פיירבר, פיירפוקס, אייסי פוקס. מה קרה לתקופה הזאת? הכל היה חיות, הכל היה פוריז ואלמנטים. איירפוקס, דברים כאלו. Don't act so happy to see me. שואלים, אריות, הכל. Let's see here. Your next mission requires this neon rank. אני 30 ומשהו. Well, look at that. Your neon rank is sufficient to move on to a... You've earned yourself a heavenly... One moment while I check. תודה. אני צריך עוד איזה 3 כרטיסים, נראה לי. Please take a seat. Come on. Gently. Yeah. Mikey! I'm still alive. Ah, damn it, kid! I wish you weren't. מה, למה ככה? אחי, איך עשית את הדמות בפרופיל, שילמתי לאומן שיעשה לי אוסי. אחלה. I guess I don't. Congrats on making it past the hurdle. For your reward, תודה. another Hanging Gardens mission. כן. Actually, I was hoping you could assign me somewhere more, you know, off the beaten path. וואלה עובד, אתם יודעים, הקצה של הגן עדן. Something like Heaven's Edge. Heaven's Edge? Are you insane? למה לא? Forget about it. למה לא? But you let me go to the old city. That was different. Not even Green gets full reign of this place. Believers rules. I gotta follow them. Oh, like you care what the believers think. What do you want to go there for anyway? There's nothing a neon would want there. You're looking for the book, aren't you? No. You know about it? Of course I do. I wasn't born yesterday. So then you also know this whole competition is a sham? Still doesn't change my mind. You think you're the first neon to think about gaming the system? אז הוא כן מודע לזה. You said I was different from the other neons. I said I thought you might win. Well, I'm not interested in winning on the יאללה ביי, believers' פיוזי. terms. Can't you just be content with the lot you've been given? So what if it's hogwash? You get 10 days to muck about and see all your dead jerk friends. It ain't that bad. I know you don't seriously. If they find out what you're doing, they won't just blow you into smithereens. שלחו אותי You לגיהנום. won't get to participate in the days of judgment ever again. No more busted into my office for the rest of eternity. לא. You realize that? אוף, אחי. Mikey, please. I have to at least try. וואלה כן, כי בכל מקרה אתה הולך You לגיהנום. know what? Fine. If that's what you want, go ahead and die. It don't matter. תודה. I don't care what the hell you do anymore. Mikey. Mike? Get out of my office. Man. אוף. Now! אוקיי. וואי, אנחנו הצבענו אותו, פאק. פאק, אני אוהב את מייקי. טוב, לא נורא. I didn't think a place like this existed in heaven. מה זה המקום הזה? Weirdly modern. נכון? סייברפאנק. And also unfinished?
Who's in charge of building this place? זה הקצה, לאף אחד לא אכפת מהקצה. Green? Fuck. What? Where? Sorry. I must be seeing things. Getting cold feet? Schizophrenic. Nothing like that. Just still processing. I also may have had a little fight with Mikey. Oh, And now a pretty girl is patronizing me. Can this day get any worse? Sorry. Joking aside, if you've got things weighing heavily on you, it's gonna be tough to trudge forward. So, why don't we do something to lift your spirits? Seriously? Come on. Sure. Something that'll get your heart racing. Okay. Oh, like what? I think I know just the thing. היא הולכת להפיל אותי? Whoa. Okay. You want to do this here? Now? The Dominion Soul card. לא! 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 היא עבדה עלינו! לא! Yeah. That makes more sense. אחי! אוף! אוף, אף אחד לא אוהב אותי. This bad boy's all yours. If you can catch me. You're on. אז היא נותנת לי RPG, RPG. זיפליין? אוקיי. וואו אחי, וואו. יש כאן אמו. אני מטומטם. אוקיי. טעות שלי. RPG. אני אידיוט. RPG. טוב, אני לא אנקה. נשבע לכם. אוקיי, עבד. זה נפטר מזה, אסור לי להיפטר מזה. אין לי הרבה מגבלה, אתם יודעים? מבחינת זה. הכמות אמו. אבל אני עדיין צריך אמו. יופי, אחד כאן, אחד כאן, אחד כאן. הופה. אני לוקח את זה. תודה רבה. צריך ללכת לכאן. אני אידיוט. לא, אני יכול הרבה יותר טוב, מה? סתם הייתי אידיוט.
פורס עדיין לא הגיע לכאן. מה, הוא לא עברת על זה? אין לי במה להתחרות, פאק. כשאני קופץ זה הרבה יותר זה. הרבה יותר חזק. ואני צריך לעשות את זה מהר יותר. נגיד ככה. אבל עכשיו אין לי את זה. טוב, טוב, טוב. ניקח את זה. הופ. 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 יופי, יופי, יופי. עכשיו, הופ. נקפוץ לכאן. נקפוץ לכאן. נקפוץ לכאן, נקפוץ לכאן, נקפוץ לכאן, נקפוץ לכאן, נקפוץ לכאן, נקפוץ לכאן. לא. לא, פאק. חצי ל-next level. אוף. מה זה? Discard ability to zip through blue zip line markers. הדברים האלו... לא רק זה, בכללי אני יכול... יופי. לשם. נו באמת. אבל זה לא באמת משנה אם יש מרקר כחול, נכון? זה רק כדי לתת לי תחושה של הבנה טובה יותר. יופי. בחייאת. תכלס אני יכול להיות ממש טרארד בקטע הזה, אבל אני בוחר שלא. אני אידיוט. זה חדש. גם זהב. זהב זה טוב. אני יכול מהר יותר, אבל אני אסתדר עם זה. טוב, סבבה. next level. אוף, אין לי למי להשוות, זה מדכא. לא, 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 לא. מה? הבנתי, הבנתי. עכשיו. כן. אני גאון. שקט. הקלאץ'. הקלאץ'. לא, אין קלאץ'. יופי. אני גם לא מסתכל למעלה, זה הבעיה, ואז אני לא יודע למה לעשות זה. זיפ. או הקלאץ'. או הקלאץ'. איזה קלאץ'. יופי. יופי. עכשיו אני גם לא צריך לפחד בנוגע לאמו.
מה? לא, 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 אני אידיוט, אני אף פעם לא מסתכל למעלה, זה הבעיה. זה הבעיה. הופה, ואז... אז אני מסתכל לכאן, יופי, ואז לכאן, ואז לכאן, ואז לכאן. טוב, יצא לי זהב, זה לא משנה, אני יכולתי לעשות את זה מהר יותר, באיזה חצי שנייה, אבל בסדר. טוב, אני עוד מעט מגיע ל-30, שזה W. גם איפה עושה ריסטארט? לא ידעתי שאיפה עושה ריסטארט. צו! איזה אפס? לא, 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 אידיוט. יופי, יופי, תן לי את זה. כן, אחי. תן לי את זה. או-הו-הו-הו. או-הו-הו-הו. כן, בייבי. אחי. זה חלק. כל כך חלק. מה? לא, לא, לא. משהו מגרד לי באף. מתחת לדקה. חייב מתחת לדקה. דקה ושלוש. אני יכול. אני יכול, אני יכול. אם אני לא אוטיסט אני יכול. נגיד כאן, במקום להיות אוטיסט, לעשות את זה. ולעשות קלאצ'ינג. יופי. ואז לכוון לשם, נכון. לכוון לכאן. יאללה, מהר, מהר, ספידרן, ספידרן. ספידרן. ספידרן, אחי, ספידרן. Another one down. זהב. עובד בשבילי. אחי, ממש מגרד לי באף. אני לא יודע למה. « 53 שניות? מי יכול לעשות 53 שניות? אוקיי. לכאן, לכאן. לכאן, אני אידיוט. זה יופי. מה? פאק, יכול... פאק. מכאן. יופי. עכשיו. יופי.
עוד פעם אני משתמש בזה, כי אני כל הזמן, למשך כל השלב אני עושה ככה, אוקיי? ואז כשאני צריך לעשות ככה, אני לא עושה את זה, כי אני רגיל לעשות זה במקש האחר. למה עצרתי שם? הופ. הנה, עכשיו אני זכרתי. כאן אני זכרתי. אתם רואים? ומכאן אני פשוט קופץ לכאן ממש באיטיות. אוקיי, אני יכול לעשות את זה מהר יותר, אבל עד כמה מהר? עניין של שניות? לייב משעמם? אתה משעמם דפקטיב. תיתן ברכה לאילי אליהו. מזל טוב אילי אליהו. טוב, זה מרווח שאפשר דווקא לעשות, אני אגיד לכם את האמת. הנה ככה. מה קרה דפקטיב? אתה לא יכולת לעבור את צ'פטר 4? נכה. אני נכה. דפקטיב, סתם תפה, אתה עדיין לא אמרת לי, סליחה. אני ממש לא רוצה לדבר איתך. עכשיו, כאן. מה? אני צריך לעבור את ה-51, טוב, אני יודע איפה הפאקאפים שלי, אני יודע מה לסדר. יופי. סופרסוניק ספיד. סופרסוניק ספיד. יופי, פעם. עכשיו זה אמור להיות הרבה יותר מהר. כן, 48, יש. יש. החלק האחרון זה מה שחוסך הכי הרבה זמן. next level. You're not running out of steam, are you? No way. I'm just getting started. Oh! Ha! Now hand it over if you know what's good for you. Okay. Get on. Yes, RPG. So, would you say my attempts at uplifting you were a success? כן. My heart is practically beating out of my chest. או יותר מבטיח, אבל בסדר. That's unsurprising. Oh. Care to elaborate?
Nah. So mean. Leaving me hanging like this. קוראים לזה בלו בולס. לך שהקטן שמולד קוראים לו יובל קראט. זה בדיחה, יובל קראט. טינה מזל טוב מעריץ ענק. מוזר, אבל בסדר, מזל טוב יובל קראט. No, hush. You like me the most when I'm mean. Maybe you could show me what it's like when you're nice. חלאס, תתנשקו כבר. I don't know. It might be too... Try me. Wait, what's that floating thing? נו באמת. What? Look, do you see it? Probably just some heavenly litter. Not worth interrupting this moment any further. בדיוק. I don't think glitter glows like this. It's also weirdly warm to the touch. Feel it, White. Oh. Huh. What's with all these names written on it? Not sure, but I think it's worth investigating. זה יכול להיות עמוד מהספר. It floated over from that direction. Let's go check it out. No. It's this close. אוף, אחי. בלו בולס. לא, לא, לא. לא ככה, לא ככה. הוא גרד לי באף. אני לא סובל את זה. זאת אומרת שמישהו מדבר עליי, רק אומר. טוב, לא נוגע יותר באף. אני יודע מה אני צריך לעשות. זה נקי. זה הבזבוז נגיד? אוקיי, אבל זה עובד, איך שהצלחתי. זה הבית. זה הבית. טוב, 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 טוב. עכשיו זה אמור להיות סבבה. הנה. ככה בקליל. עבד? אני קלטתי את הפאקינג זה שלך. זה כאן, אוקיי. קלטתי את הטריק. טוב, אני אעשה את זה... אני אעשה את זה גולד. ריפליי. אחד, שתיים, שלוש. איזה חמור יצאתי. דיוק, דיוק, דיוק. זה הקונס.
פאקינג דיוק. למה זה מוזיקת פול גייז? Pa, pira, pa, ire paru, pa, parireraro. מה כמה אני צריך? 48 זה לא מספיק? כמה? 47. אני יכול לעשות את זה. צריך לקצר בשנייה. כן, צריך לקצר בשנייה. אין דווקא בעיה. אם אני עושה את זה כבר ככה חוסך. איך קוראים למשחק? קוראים למשחק ניאון ווייט. נו. יופי. יופי. עוד אחד שם, עוד אחד שם, עוד אחד שם, עוד אחד שם, פום פום. מה? חסר לי אחד? איפה? איפה חסר לי אחד? מה? איזה סקאם? דווקא היה לי תחושה שסיימתי. הוא עולה כסף, כן, 50 שקל. אני קניתי בארגנטינאי, הוא לא עלה הרבה. אבל זה אחלה משחק לפי דעתי. אני ממש נהנה ממנו. אם לא הייתי נהנה, לא הייתי עושה אותו בלייב. אפק? מה אפק? מה? אחי, סקאם. ככה צריך לעשות את זה, ככה, בול ככה. טיפה להיות יותר מהיר באזור הזה, אבל חוץ מזה אני מסתדר. נו. 41, הצלחתי. דיימונד! כן! פאקינג יעלום. נקסט לבל? נסיים את המשימה הזאתי, נעשה טיפה רזידנט איבל ואז נסגור את הלייב. לאחרונה כל הלייבים שלי זה רזידנט איבל והמשחק הזה, כי וואלה זה... יש לי עוד משחקים, כן? אני לא כזה משעמם. פשוט... א', אני נכה. ב', אני ממש אוהב לשחק במשחקים האלה. באמת אחי? באמת? ככה אתה עושה לי את זה? אוקיי. עוד אחד. יופי. לקחת את זה, ואז את זה, ואז את זה, ואז את זה, את זה, את זה, את זה. יופי. אוקיי, היה טיפה איטי, העיקר שאני מקבל זהב, נכון? יופי. לא, אני חייב לקבל זהב.
ריפליי. אני לא מקבל את זה. אחי, מוזיקת פול גייז. לאן הגעתי? יופי, ואז מכאן, כאן, וכאן, כאן, וכאן. תכלס אני יכול לעשות קיצור דרך כאן, אם אני ממש טריירד. מה זה? F, נכון? סבבה. כאן, לכאן, לכאן. יופי, יופי. זה נחמד, זה נחמד. איי, אני בזבזתי את זה. אני בזבזתי את ה-RPG. פאק. ככה זה הרבה יותר מהר. למה אני מרגיש איתי? אוקיי. עובד בשבילי. כי אני ממש טוב במשחק הזה. ככה. כן. כן. יש. יש, יש, יש. איפה רד? זה מגניב. שמת לב שאני בקושי משתמש בקטנה שלי? כל המשחק בקושי השתמשתי בקטנה. ואני נכה. ככה. אני מבין אותו. אני איטי, אני מרגיש ממש ממש איטי. גם החשיבה שלי איטית. איכשהו. בזבזתי RPG. אוקיי, אוקיי. תן לי את זה, תודה רבה.
תודה רבה. אני אקח גם את זה. אקח את זה. את זה. ואת זה. אני אעשה הכל במהירות. לא אבזבז שום RPG. אני רק אמות. זה חלק מהעניין. חלק מהדיל. יופי יופי ככה. עכשיו יש. עכשיו אני עושה את זה ככה. עושה את זה ככה. הופה. הופה. מכוון לכאן. No scoped it. א', אין לי מושג מה קרה, ב', איך אני קיבלתי דיימונד? מה? לא הבנתי, איך אני קיבלתי דיימונד? מה? זה ממש... מה? איך? אין לי מושג. וואי, אני גם לא רוצה לשאול. איפה? הנה. הנה, כאן. לא. אני לא יודע למה לקח לי כל כך הרבה זמן לעשות את זה. ואז מה? נתקעתי אפילו. אחי, כמה זמן לקח לי להבין את זה. בואי נשמור. מה עכשיו? פאק. טוב. ולכאן, לשם. לא! פאק. יופי. יופי. מכאן. יופי, תן לי את זה. תן לי. Didn't even break a sweat. כן. יופי. עוד פעם, אנחנו נגיע ל-30 היום. מקסימום 35, לא נורא. שלב אחרון.
מה? אני אידיוט. יכולתי להיות יותר חכם מזה. יופי, מכאן לכאן, כאן, כאן. אוקיי, אחי, עד עכשיו זה ממש איזי. וואי, למה זה היה איתי? מכל הדברים זה היה איתי. יופי. לא, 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 כמעט, כמעט. הייתי צריך לראות. יופי. ככה, ככה, בול. בול, אחי, בול. מספיק טוב. אחי, די עם המוזיקת פול גייז. הייתי קרוב, אבל אני יודע מה לעשות. זה מה שחשוב. בסופו של יום. לא, תכלס, כשחושבים על זה. הכי חשוב זה לדעת מה לעשות. בכל מיני מצבים. מצבים של חולשה, של זה, הכל. תן לי את זה. יופי. תן לי את זה, תן לי את זה. כן. כן, אחי. כן. כן. פאק, אחי. פאק. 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 לא, לא, אני רוצה זהב, אני רוצה זהב. אני יכול גם זהב. פשוט הקטע הזה שאתה קופץ זה מצבע... פאק. Wow. מיסקליק, מיסקליק. The moon looks so huge here. Like I could just reach out and... What the... What is this? מה? A screen? I don't understand. זה הגבולות של גן עדן. Is this whole sky fake? Ooh. You got that right, sister. Mikey. Mikey? Heaven was never meant to be like this, you know? It used to be a featureless waiting room for the dead. But the believers showed up. What are you doing here? To tell you the truth, you bonehead, you can't go around playing hero if you don't know jack about crap, can you? I could have had the truth this morning, you stupid furball. Well, I didn't feel like telling you then. For the love of God, please just tell us what's going on. Well, since you ask so nicely, ahem. Again, Mikey. Back in the day, God spent the 10 days of judgment writing the names of the dead into either the book of life or the book of death. Okay. Those who sought forgiveness from those they'd wronged and extended forgiveness to those who'd wronged them were written in the book of life and granted an eternity of peace. The rest of the crumb bums would go into the book of death. Okay.
Some of the dead were so disappointed by this afterlife business that they waged war on God, bent on turning heaven into the bougie paradise they felt they were entitled to. Bent on turning heaven into the... Okay. The winners of that war are now known as the Believers. Believers. So they are a bunch of fakes. בדיוק, הם נגד אלוהים. But then what happened to God? Who can say? Haven't seen the big guy since it all went down, but I wouldn't proclaim him dead. אז הוא... אלוהים לא קיים. The angels still feel his presence from time to time. As weird as it is to say, I've most recently felt him in you, White. אלוהים היה בי. Okay, that makes me feel very uncomfortable. כן. Regardless, God's presence has always felt strongest during the 10 days of judgment. I'm certain it's what's attracting all these demons. Poor souls that were written in the book of death wander into this tainted heaven and become monsters as they cross over. They've always gotten in the way of the believers' plans to rebuild this place. That's why they brought Green here, right? Yes, ma'am. They plucked the strongest spirit they could find to do their dirty work. Even Green can't take on the excess of demons that crop up during the 10 days. אז הוא בעצם שד. הוא בעצם מהגיהנום, גרין, שזה הבוס שלנו. I assume that's where the rest of us neons come in. Bingo. They need all the help they can get. And hey, if they find someone tougher than Green, out he goes like yesterday's garbage. Wow. But what about the Book of Life? Do you know anything about where it could be? You think I'd be working this job if I did? למה תעשה מי לך את הספר? After the believers stole the Book of Death, God hid the Book of Life somewhere they'd never find. A little too well, to be honest. אז בעצם ה-Believers לא יכולים להשפיע על הגן עדן, רק על הגיהנום. But if anything will spark that old Kaja's return, it's gotta be the reunion of those two books. So, it's all as I suspected. I was right. And also a genius. וואלה כן. מחזירים את אלוהים לחיים. But we still aren't any closer to our goal. Wait, what about that piece of paper? With all the names? Holy smokes! Are you kidding me here? This is literally a page from the Book of Life! How the heck did you get your mitts on this? We found it just floating around, though it was glowing a lot brighter earlier. It'll glow brighter the closer it gets to its power source. Meaning, this scrap guides you straight to the Book of Life. That's incredible. We might actually be able to end this game. יפה. אבל צריך גם את הבוק של המוות. אצל ה-Believers, והם ירדו אותנו. Careful now, Shrimp. The missing Book of Life is the only thing keeping the Believers from gaining the full spectrum of God's power. If you let this page fall into the wrong hands, it's game over. We'll protect it with our lives. Our afterlives, rather. Thank you, Mikey. You've helped more than you can know. Wow. Yeah, don't mention it. איך את עדיין כאן? What was that? A rat. Violet. היא הולכת לגנוב מאיתנו את זה, אני יודע. Not bad for a dead guy, huh? מישן 8. יפה. יפה. You might think it unfair that forgiveness is reserved only for those most deserving. But imagine the anarchy if everyone were afforded such mercy. Okay. סקאמרים? מה עכשיו? I think we should call it off. זיכרון? Really? Is that what you think? I swear to God, White. I'm just being realistic here. It's not like you to question orders. Who put you up to this? Was it Red? No, באמת. No. No one put me up to anything. It's just, this is the riskiest gig we've ever taken. Morale is at an all-time low. And whose fault is that? It's your job to prepare the others. They won't know how to feel unless you tell them. So you want me to lie to them? Because honestly, I really don't think we can pull this one off. All right. You know what, White? Fine.
Heist is off. Oh, תודה. No, that's okay. I'll go ahead and break the news to the team that you denied them the retirement they deserved. מה retirement? זה מוות. You denied their capabilities after years of training. לא, זה לא קשור. Worst of all, you denied me. The man that gave you everything. The man that made you into something special. Is that what you want? What? You want to turn your back on me? After all I've done for you. Look me in the eye, boy, and tell me that's what you want. No. I don't want any of that. White, you know it pains me to yell at you like this. But you understand how this comes across to me, don't you? You're right. I'm sorry for bringing it up. That's what I thought. Now get out there, grab some pom-poms, and hype up our goddamn crew. איזה בן זונה. Yes, sir. מת בן זונה. Hello, Earth to Wide. מה, נזכרתי במשהו. You ready to find that damn book or what? Yeah, you go ahead. תדביע לי. אפוקריפה. עוד 3 צ'פטרים. נייס. יפה. טוב, נראה לי אני אפסיק להיום. קוויט. ווואלה, אני רציתי להמשיך לרזידנט איבל 7, אבל אני פחות בווייב לזה, וגם העורך שלי צריך אותי למשהו, אז לצערי זה כל הלייב. מחר יהיה לייב, וואחד לייב. בינתיים, פאק, הם סגרו את הזה, טוב, לא נורא. בינתיים אני מקווה שיהיה לכם לילה טוב, אני מקווה שכולכם נהנתם. אם נהנתם, תשימו סאב ולייק ובפעמון, ולכו לשרת דיסקורד, אני מעדכן שם על לייבים, לדוגמה לייב שיהיה מחר. אוהב אתכם, נראה מחר.